אפילו שילד לומד במקום תורני ומקבל את התורה כמו שצריך. האבא צריך שימצא זמן שהוא לומד עם הילד, בלי להעמיס עליו, לא לגרום לילד, למדתי כבר בכיתה, אין לי כוח עכשיו ללמוד עוד. אז אפשר בשבת, אם יש עליו עומס בבית הספר, אפשר בשבת, אבל למצוא זמן שהאבא מעביר מסר לילדים. כמה חשוב לנצל את שולחן השבת שהאבא יאמר דברי תורה. שמעתי כמה פעמים מאבות שאומרים, תשמע, אני לא רב, איך אני אגיד דברי תורה בשבת על השולחן? בבית שלך אתה רב, אתה ראש המשפחה. כמה חשוב שכל בית, כשקונים ריהוט, יקנו שולחן מפואר, יפה, עם כיסאות מרופדים, ואחד הכיסאות, או שתי, אם האישה מסתדרת עם זה, אז גם לאישה, אבל כיסאות עם ידיות, שיהיה כיסא בראש השולחן שהאבא יושב בו בזמן הקידוש. בצד השני או לידו, האמא גם כן על כיסא מכובד. יש נשים לא רוצות כיסא עם ידיות, מרגישות שלא בנוח, אז לא. אבל לפחות האבא צריך שידאג שיהיה לו כיסא מיוחד, שהוא יושב, לא שהוא צריך את הכבוד הזה. אבל החינוך של הילדים שידעו שאבא זה ערך, ואבא עושה קידוש, ואחר כך בסעודה, בין מנה למנה, שירים, דברי תורה, לקחת איזה רעיון מפרשת השבוע, יש המון שפע של ספרים שיש בהם רעיונות על פרשת השבוע עם סיפורים, והילד רואה שאבא הוא דמות ערכית. אמרה לי אישה באחד הסמינרים, היא מורה בתיכון, היא דיברה בכאב, באה לסמינר להכיר יותר את היהדות. היא אומרת, הגענו בבית למצב שכלפי הגדולים, את הקטנים אחרי זה הכניסה לתלמודי תורה, אבל הגדולים שכבר עברו את הגיל, כבר לא בידיים שלה, היא אומרת, הגענו למצב שהתפקיד שלי בבית להיות מסעדה, והתפקיד של בעלי כספומט. ככה היא הגדירה את זה במילים קצרות. כלומר, ילד רוצה אוכל, בא לאמא. מעבר לזה היא לא קיימת. ילד רוצה כסף, בא למשוך כסף מאבא. מעבר לזה אבא לא קיים. אמרה את זה בכאב גדול. סיפרה שהיו לה שכנים שהיא תמיד לעגה להם כי היא אקדמאית ומשכילה והם לא בדיוק כאלה, אבל ראתה איזה נחת יש להם מהילדים. אומרת, התחתנו פחות או יותר באותו זמן, קנינו דירה בבניין חדש, אני רואה איך הילדים שלהם מתנהגים בלי האקדמאי ובלי כל ההשכלה שיש לי, אבל יחס, כבוד, שלווה, ואצלנו כלום. היא אומרת, אמרתי לבעלי, אנחנו איחרנו את הרכבת, בוא ננסה לפחות עם הקטנים לעשות משהו, לפחות אותם לבנות. אסור להגיע למצב שילד בבית ירגיש שהתפקיד של אבא זה כספומט. רק אני רוצה כסף, מושך מאבא. אבא הוא דמות ערכית, אבל זה תלוי באבא, איך הוא משווק את עצמו. אם אבא חוזר לבית, חולץ את הנעליים, יושב ליד המסך, כדורגל, מסיים חברים, שטויות, יוצא, חוזר, בקושי תקשורת עם הילדים, אז מה הוא מצפה? מה הם רואים בו? אבל אם הם רואים את האבא שיש לו את הערכים, הוא מדבר עם אמא בצורה מכובדת, יודע לתת לאמא את המחמאות, ערב שבת יושבים ליד השולחן, משבח, מפאר את אשתו עד השמיים, תראו איזה יופי, כמה אמא טרחה, בישלה, כל הכבוד, תודה רבה, משבח אותה, אומר לה, חבל שלא פתחת מסעדה, היינו מרוויחים הרבה כסף, יצירתי במחמאות שיש לו. הילדים רואים איך אבא אוהב את אמא, שומעים שהוא שר לה אשת חיל מי ימצא, מסתכל עליה ואומר, רבות בנות עשו חיל, יש הרבה בנות בעולם, ואת עלית על כולנה. כמה זה יפה שילד שומע את אבא שר לאמא בערב שבת, ליד מפה לבנה ונרות דולקים וחלות של שבת עם היין של הקידוש. כמה זה תורם לאווירה של המשפחה. ואז בסעודה גם אבא אומר דברי תורה. לפעמים אבא קצת מתבייש כי הוא לא רגיל, יסכם עם אשתו שבאמצע הסעודה היא תאמר עכשיו לפני מנה שנייה, אנחנו נבקש מאבא שיגיד לנו איזה חידוש על פרשת השבוע. ואז האבא יכול להגיד איזה חידוש, לספר סיפור יפה, שהילדים ירגישו את המסרים הטובים. לפעמים אפשר בשבת לפתור בעיות בחינוך הילדים יותר מכל השבוע.